איי, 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 רבותיי, לפני שבועיים היה אצלי מישהו, אומר לי, הרב, מספר לי שהוא התגרש מאשתו. איך לא הכרתי אותך אז? הייתי שואל אותך, הייתי מרוויח את החיים שלי. איזה שטות עשיתי, לא יודע מה נכנס בי. היום אני רוצה לחזור לאשתי, אני לא רוצה לשמוע. כמה כאלה אני מכיר. מחליטים החלטה חפוזה בעצמם. למה לא הלכת לשבת עם הרב? נראות אם זה נכון, זה לא נכון. אולי הרב יגיד לך כן תתגרש, אולי יגיד לך לא תתגרש, אולי יגיד לך שאתה טועה בכלל. למה אתה ממהר? למה אתה משתגע? למה אתה חושב שזה ככה, כזה? האצבע כל כך קלה על ההדק. יש פה את החיים שלך, את החיים שלה, את החיים של הילדים מסביב. בשביל מה? בשביל מה? למה אתה מעולה לעצמך ולכל הסובבים אותך את הדברים הנוראים עליו? כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אחים יקרים, יש מחיר לכל דבר. אתה ממהר, אתה תשלם. פחז כמיים, אל תותר, אתה תאבד את הכל. תהיה שקול, תהיה מדוד, אפילו שאתה הכי כועס בעולם, ואתה בטוח שאתה הכי צודק, אתה יושב מול רב, פתאום הוא מראה לך שגם אתה טעית, וגם אפשר אותה להבין, או שהיה לך איזה משהו עם מישהו, פתאום מסביר לך שגם לך היה קטע שלו בסדר, פתאום אתה רואה שהוא צודק גם כן. מה אתה? אתה צודק? אתה בסדר? אין לך טעויות? מה אנחנו, מה חיינו, מה כוחנו, מה גבורתנו? צריך לדעת להיות חכם. צריך לדעת להקשיב. צריך לדעת לא להיות גאוותן. לא להוריד את הראש ולקבל את האמת ממי שאמר. אמר לך האמת, קבל אותה. אז מה? מה זה בושה? הרב שח ידע להודות על האמת והוריד את עצמו. מה הוא קטן בעינינו חלילה? נשיא אלוהים אתה בתוכנו. אתה רואה? זה גדולתו של אדם.